בום. דרך אגב זה קוקוס אמיתי. אם זה נופל לראש של מישהו, זהו, אין בן אדם, אין. Это вообще-то настоящее дерево, если ты не знаешь. Пошла куда-то в неизвестность. Сейчас. Я не могу повернуть камеру! אני לא יכולה לסובב את הדבר האחר הזה. די! בואי לכאן! את בעצמך. את בעצמך! את זאתי שמעלה אותנו ליוטיוב. תתחלת. מי רוצה להרוג את יאנם? די! יש לך מזל שאין לי ערוץ משלי. וואו מי גאד. כמעט שברתי את הספסל. Да, еще чуть-чуть, и ты бы поломала. רגע. Минутку. רגע, תביאו את זה.